בוקר טוב, מה העניינים? אנחנו כאן בלייב, אנחנו הולכות לעשות הכנה לערב. הערב יש לנו בקבוצה החינמית שלנו בפייסבוק, חפשו אותה. קבוצה החינמית של מזל כהן. קבוצה החינמית בפייסבוק של מזל כהן. אנחנו הולכות להכין בורקסים מדפי אורז, מתכון כליל, טעים בטירוף. ויש לנו הכנה מקדימה, אנחנו הולכות להכין גבינת קשיו שקדים. ואני רוצה רגע לתת איזושהי הקדמה קצרה לגבי כל הגבינות הטבעוניות. אז קודם כל, רוב הגבינות הטבעוניות הן מבוססות אגוזים, בעיקר אגוז הקשיו, שהוא נותן מרקם נורא קרמי לאגוז, יש לו יחסית טעם לא דומיננטי מדי וגם לא טעם תפל, ובעצם עם תבלינים נכונים הוא ממש יכול לתת טעמים של כל הגבינות המוכרות, ממוצרלה ועד לבנה. יש לי מתכון ללבנה מקשיו, וואי, אתם לא תזהו, תחשבו שזה לבנה מחלב רגיל. וזה פשוט מדהים. אז מה אנחנו צריכות? קודם כל, אני השריתי כל הלילה קשיו ושקדים לבנים בלי הקליפה, כי שקד, הקליפה שלו היא בעצם מלאה בשומן, וכשמחממים את הקליפה אז היא מתחמצנת, ולכן אנחנו קולפים כאן את הקליפה, עדיף לקנות אותם קולפים כבר לחסוך את הזמן, ואז ככה אפשר לחמם וזה לא מתחמצן. קשיו זה בלי הקליפה, זה לגמרי בסדר, אין בעיה לחימום שלו. ויש כאן את ה... זה של הבלנדר שלי, אני רגע יוריד לכם, אוקיי, שתראינה. נכנתי כבר הכל מראש כדי שנתקתק. אז אני עכשיו שופכת לכאן את הקשיו ואת השקדים. זה כוס וכוס, כפי שכתבתי בקבוצה. בסדר, אתם רואות, הנה הקשיו והשקדים שלנו. מה שאנחנו מוסיפות, יש לי פה רבע כוס מיץ לימון, חצי כוס מים, שום קטוש וקצת מלח ורוד. אני שופכת לבפנים וכמובן את כל השאריות. והשוס, מה שבעצם נותן את הטעם הגבינתי, הטעם שכולנו אוהבים. תודה רבה, תודה על המחמאות, כפרות עליכן. זה הדבר הזה. מה זה הדבר הזה? זה שמרי בירה, בסדר? זה לא שמרים יבשים, לא משתמשים עם זה להתפחת עוגות, ממש ממש לא, וחלות, סליחה, להתפחת חלות. זה פשוט כמו תבלין, בסדר? שמרי בירה זה סוג של תבלין, זה מאוד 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 בריא, עשיר בוויטמינים מסוג B, תורם מאוד לגוף מבחינה בריאותית, והיתרון של השמרי בירה זה שזה נותן, הוא נותן טעם גבינתי למזון. אז אני מאוד אוהבת להוסיף אותו לגבינות, מאוד אוהבת להוסיף אותו למוקרמים, לפיצות, לפסטות, זה חבל על הזמן. אז אני הולכת לשים כף, לא לפחד פשוט לקנות את זה, תקנו את זה, זה כמו תבלין. אגב, יש לנו בזול בריא, אתם מוזמנות. אנחנו נשים כף ככה גדושה, גדולה של שמרי בירה. ואת כל התערובת הזו אני הולכת לטחון בבלנדר שלי. בסדר, אתם רואות את כל זה. אם צריך להוסיף קצת מים, מוסיפים. אבל בהתחלה שימו קצת מים, זה צריך להגיע למרקם משחתי, עוד מעט נראה את המרקם. אני רגע אקח איתנו את הלייב, סלחו לי על כל הבלגן, ככה זה אימא בחופשת לידה. הנה רגע. שאתן רואות, זה צריך לצאת ממש ממש משחתי. אני עוד רגע אראה לכם איך זה יצא. רגע שניונת.
בוקר אור, אתם רואות, זה צריך לצאת כמו סוג של חומוס כזה. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו קונים שקיות כאלה בסטוקים, כך שקית כזו, נקייה כמובן. את זה, אתם רואות את הדבר הזה, זה ממקסטוק, זה עלה לי 10 שקלים. בסדר, אתם רואות את הדבר הזה, אני משתמשת בו כבר מלא זמן. ומה שיש לי בשפע עכשיו זה חיתול. בסדר? זה נראה מסובך, זה לא מסובך בכלל. אני רגע אוריד כאן את זה כדי שתראינה איך אני עושה את זה. בנות, זה הדבר הכי טעים בעולם, בסדר? אני פורסת פה את החיתול, שמה פה את הדבר הזה, ואני לוקחת את זה, בסדר? ובעצם, בוא נראה, לא, צריכות עם כף. אני רק אראה לכם, תסתכלו, זה ממש משחה. תסתכלו, אתם רואות, זה ממש משחה. בסדר, התהליך שלה להכניס את זה. אני אעשה שיהיה לי נוח. אנחנו בעצם מכניסות את זה לדבר הזה, למכשיר הזה, לעגול הזה. עוטפות את זה בבת חיתול, וואי. זה מריח מדהים, תקשיבו בנות, ואני בניקוי רעלים, אימאלה. אתם קולטות, יהיה אסור לי לאכול מכל הטוב הזה, אבל לא נורא. יש לנו את שבועות. בסדר, אתם רואות איזה יופי, בנות? תסתכלו. רגע, אשתמש פה, שיהיה לי פה תמיכה ואני אוכל שזה יהיה מסודר. אתם יכולות לעשות כמות כפולה אם אתם רוצות גבינה גדולה, אתם יכולות לעשות כמות קטנה יותר אם אתם רוצות גבינה קטנה. אני ממליצה בתור התחלה להתחיל עם כוס וכוס, זה יוצא נהדר. ועם הזמן להבין כאילו מה הכמות שאתן רוצות, זה מחזיק עד שבוע במקרר, חבל על הזמן. אני לא מוותרת על כל קמצוץ. תקשיבו. קשיו זה אחד הדברים הטעימים. אוקיי, אתם רואות בנות? עכשיו מה שאני עושה, אני מיישרת את זה. בסדר, מיישרת את זה בפנים, אתם רואות, זה נראה כמו חומוס, נכון? ואני אראה לכם את השלב הבא. אמרתי לכם, יש לי פה בד חיתול, בסדר? אתם רואות את הבד הזה? אני עוטפת את הגבינה, בסדר? עוטפת אותה מכל הצדדים שלה. וכדי... עכשיו הנוזלים, מה שיקרה, אני רק אסביר לכם מה קורה בפעולה הזו. רגע, שניונת רגע. עכשיו, מה שקורה בפעולה הזו, בעצם כל הנוזלים שבגבינה פשוט ילכו לחיתול. וכדי לא ללכלך את המקרר, שקית נקייה. להכניס לתוך שקית וזה נכנס במקרר עד הערב, בסדר? לפחות שיהיה במקרר 8-9 שעות לפני שאנחנו מכניסים את זה לתנור. השלב הבא זה רק לשים קצת שמן זית מעל, תבלינים שאוהבים להכניס לתנור ויש לכם גבינה אימא... יו, אימא לה, אתם תברכו אותי. אז אני עכשיו מכניסה את זה למקרר שלי, בסדר? ואני ככה רוצה להסביר לכם, לא את מי ראתה, אנחנו בעצם פתחנו היום את ההרשמה לסדנה שלנו, לסדנת אונליין, לבישול בריא, לשבועות. אני בעצם הולכת להכין אתכם שולחן חג, בסדר? מה שאתם שומעות? שולחן חג שלם, אנחנו בעצם נכין מנות ראשונות, מנות עיקריות וכינוכים. יהיה לכם מבחר עצום של מתכונים, 22 מתכונים זה המון, מי מכין 22 מנות בסך הכל, אז זה בכוונה כדי שתבחרו את מה שאתן הכי מתחברות אליו, ובתוך המתכונים שאנחנו נלמד להכין, אנחנו גם נלמד להכין גבינות טבעוניות. עכשיו, למה זה חשוב? לא הרבה אנשים יודעים, אבל גבינות הן חומציות לגוף, וגם הן לא משתלבות עם פחמימות. למה? כי צריך אנזים שונה כדי לעכל את הגבינה, וצריך אנזים שונה כדי לעכל את הפחמימה. ברגע שהאנזימים האלה נפגשים, זה כמו פלוס ומינוס. מי שלמדה מתמטיקה בתיכון, מה זה פלוס ומינוס, ביחד שמחברים אותם, זה תמיד מינוס, תמיד המינוס שולט. וזה אומר שבעצם העיכול לא מתקיים, ואז האוכל תוסס והופך לריקבון. גם אני אוכלת גבינת עיזים ולחם מחמצת קוסמין.
ולכן מי שזה דבר שחשוב לה, חשוב לה ליצור ריקול תקין בגוף שלה, והיא רוצה באופן כללי ללמוד להשאיר את המטבח שלה בגבינות בריאות יותר, אז זה אחלה טיימינג להצטרף לסדנה, גם ללמוד את הגבינות האלה ולראות כמה זה קל וכמה זה פשוט, וגם להתחיל ללמוד צירופי מזון נכונים. אז הנה כבר נתתי לכם את הצירוף, כמה שפחות לאכול גבינה ולחם. אני יודעת, זה הצירוף אולי הכי אולטימטיבי, גבינה טובה עם לחם, טוסט, פיצה, אבל יש תחליפים ואפשר לגמרי אחרת. ואני מזכירה לכם שהגישה שלי אומרת 80% זה 100% החדש. אין בעיה שיהיה בשולחן החג גם גבינות רגילות, אבל זה בסדר שיהיה גם גבינות טבעוניות. אפשר לשלב, אפשר גם וגם, ותאמינו לי, הגם וגם הזה נותן לנו להישאר מצד אחד בשפיות ובאנושיות, ומצד שני גם מאפשר לנו באמת לחיות אורח חיים בריא, וכן להתחיל להתקדם לכיוון, כי איך אני אומרת, זה תהליך, זה דרך, זה לא קורה ביום אחד, וכל דבר קטן שאני עושה למען עצמי, למען הבריאות שלי, הוא מקדם אותי. אז הנה הזדמנות דרך סדנת אונליין לבישול בריא לשבועות, בדגש על חג שבועות, יש לכם הזדמנות להכיר עוד קצת את המטבח הבריא, להכיר צירופי מזון נכונים. אנחנו בסדנה נלמד להכין כל כך הרבה דברים טעימים, בורקסים ופיצות ומוקרמים וסלטים מגניבים וקינוחים טימיים ועוגת גבינה שהיא גבינה טבעונית, ובקיצור באמת זה סדנה מאוד מאוד עשירה, מאוד כיפית, מאוד מגניבה. היא תתקיים עוד שבועיים ב-24 לחודש ביום ראשון, 5 ימים לפני החג. בנות הקורס שלי של בוחרת לאכול נכון ובנות מועדון הקסמים מקבלות את הסדנה במתנה, אז אל תירשמו, אבל מי שלא במועדון הקסמים ומי שלא בבוחרת לאכול נכון יכולה עד היום, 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 היום זה יום הרשמה חגיגי, יכולה להירשם לסדנה ב-49 שקלים, מחר, היום בחצות, זה בעצם מחר, המחיר יעלה, אז אל תפספסו, אני אשים לכם פה למעלה את הלינק, ובואו תהיו איתנו היום ב-9 בערב בקבוצה החינמית שלנו, יהיה לייב מהמם, נכין ביחד בורקסים מדפי אורז מלאים, אני חייבת להראות לכם את הדפי אורז שלנו, אני לפחות פעם בשבוע, אם לא פעמיים מכינה, אז כבר אתם יכולות לראות עוד שנייה נגמר לי, אבל מה שמיוחד בדפי אור הזה זה שהם מלאים, והיום זה טרנד מאוד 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 חזק, יש מלא מלא מקומות שמוכרים דפי אור הזה, אבל לא מלאים. דף אורז מלא זה הרבה יותר בריא, אז אם כבר מדברים על בריאות, אז בואו נלך על הטופ שבטופ, נלמד איך עובדים עם הדפי אורז, שלא יתפרקו לנו, שיצאו כמו שצריך, נלמד איך עובדים איתם בצורה חיה, איך עובדים איתם בצורה שרוצים לחמם אותם, זה קצת שונה, וזה סופר, באמת זה סופר סופר שווה. בנות, אז תהיו איתי היום בשעה 21:00, ויאללה, אני הולכת לשטוף פה את הדבר הזה, ושיהיה לנו שבוע מהמם. ביי יוש.